התחלת הטיפול נעשית על הכיסוי, אנחנו מניחים ידיים לשלום, מגע ראשון, יד אחת באזור השכמות, יד שנייה באזור העצה, עוברים לנענועים. אני משנה את מיקום הידיים וממשיך את הנענועים. ועובר למתיחות על כל הגוף, שכמה כנגד קרסול. אני עושה את זה עכשיו קצת יותר מהר, צריך להשהות כ-5 שניות. אני מחליף את האלכסון ועובר למתיחות על חצי גוף של שכמה כנגד ישבן, אלכסון אחד, אלכסון שני, אמצע. אני נשען ומרחיק את הידיים. עובר להברשת יאנג על כל הגוף, מאוד מרגיע, פעמיים שלוש. חשיפת הגב נעשית על ידי אחיזת הכיסוי באזור המותן, הסעה, ואת הקצה אנחנו שמים בתוך הגומי של המכנס כדי לשמור שלא יתלכלך. אני שם שמן על הגב, על האזורים שאותם אני עכשיו הולך לעשות. גב, ידיים, תנועה ראשונה אפלורש קטן. אני יורד למטה, פותח את הידיים. באזור השכמות אני מפנה אצבעות לכיוון המיטה ומסיים בתנועה אליי עד בסיס הגולגולת. 3 פעמים. עכשיו אני עובר לפלוראז' גדול. מתחיל אותו הדבר, עובר אל הידיים ומסיים באותו מקום, בבסיס הגולגולת. עכשיו אני יכול להעמיק טיפה את הפלוראז' עובר לעמידת פיסוק, לתנועה של מושך דוחף. יד אחת מושכת, יד אחת דוחפת. חשוב להקפיד בתנועה הזאת על הקצוות. לרדת עד חגורת הכתפיים. אני עובר לתנועה של סיבובים סביב השכמות. אני לוחץ חזק באזור חגורת הכתפיים ומרפה מעט. שוב חזק ומרפה. שוב חזק ומרפה. אני עובר לחריש אגודל. יד רודפת יד. האגודל מעמיק פה ומוביל את התנועה. צד אחד ועובר לצד השני. התנועות הבאות, אני עושה אותן בצד שקרוב אליי, מעמוד השדרה אליי, כמה תנועות, אחר כך נעשה אותן בצד השני. פטריסאז', תנועה של לישה של חגורת הכתפיים. אני יכול עם יד אחת, אני יכול עם שתי ידיים, אני יכול לתת חיזוק לאגודל עם היד השנייה.
ממשיך בפטריסאז' ארבע אצבעות מול ארבע אצבעות, יד כנגד יד. ועם התנועה הזאת אני מתחיל לרדת לכיוון הכיסוי. אם צריך עומק גדול יותר, אני מבצע את זה עם שני אגרופים. אני עובר לתנועות של גיהוץ לכל אורך הגב, יד אחת, אפשר בשתי ידיים, זו על זו. הלחץ נעשה כרגע עם קריות כף היד. אם אני רוצה להעמיק יותר, אני מקפל טיפה את האצבעות. אם אני רוצה להעמיק עוד יותר, אני מבצע את הגיוצים עם אגרוף. אני מתחיל לצייר מעגלים. בהמשך הם ימשיכו כספירלה הלוך וחזור. את המעגלים אני מתחיל בחגורת הכתפיים עם יד אחת, אפשר גם באגרוף. מצרף יד שנייה, מתחיל לצייר ספירלה שיורדת לכיוון הכיסוי, מחליף כיוון וחוזר חזרה. תנועת ביניים, מושך דוחף. ומתחיל צעידת אגודלים. לאורך השרירים הזוקפים של הגב. חוזר חזרה בהחלקה ושוב פעם. צעידת אגודלים. אני מחליק לכיוון היד כמה תנועות ביניים. אני מניח את היד על הגב כדי להבליט את השכמה ולעבוד על השרירים על גבול השכמה. אפשר עם אגודל, אפשר עם כל אצבע אחרת, אפשר עם אגרוף. תנועה יכולה להיות כואבת באזורים העליונים, אז אני מסיים בכמה תנועות מפצות, אפלורז' מלטף, ומחזיר את היד למקום. נעבור עכשיו לכמה תנועות מתוך הלומי לומי,
שם שמן על האמות. עובד כרגע על כל הגב. כמובן שלפני הלומי לומי שכחתי לציין את כל התנועות שעשיתי בצד הזה. אני עובר לצד שני ומבצע אותם על הצד השני של הגב. אנחנו חוזרים ללומי לומי, משלב ידיים ומתחיל לעבוד על השרירים בצד שקרוב אליי. תנועות אורך, תנועות עגולות. שתי שכמות ביחד. שכמה, תנועה שבאה מלמעלה. שכמה, תנועה שבאה מלמטה. תנועות של פתיחה. מרגיעות יותר. תנועות מרגיעות נוספות. תנועות שעשיתי פה עמוקות אני צריך לעשות גם פה. אבל הגעתי לסיום. שני אלכסונים, שני אלכסונים, ופתיחה מהמרכז לכל האורך. תנועת ביניים, שחיית חזה, תנועה פשוטה, רגילה. תנועת אפלוראז' מלטף. עכשיו אני עובד על הצד שמרוחק ממני, על המותן ועל כל הצד. מבצע פה פטריסאז', תנועות לישה. אפשר לבצע תנועות אפלוראז' יותר מלטפות. צריך עכשיו לעבור לצד השני, אני אוותר, אני עובר לנוירו שרירי. תנועה שאנחנו מעבירים בשני צידי עמוד השדרה. אם אני צריך יותר עומק, עם היד השנייה אני יכול ללחוץ. אני עכשיו מתעכב קצת על העצה, על הסקרום. גם בתנועות עגולות וגם בתנועות ישרות. שרירי הישבן העליונים, אני אוסף אותם פנימה, מעשה אותם. ועובר לתנועת ביניים נוספת, בידיים מוצלבות, אפלוראז'. תנועה מרגיעה. אני מניח ידיים מוצלבות. ופותח אותם. סדרת התנועות הבאה שבה אנחנו מכים. חיתוך. האצבעות מופנות לכיוון הראש. הקשה בקריות האצבעות.
לירור. ותפיחות עם ידיים מעוגלות, כאורות. אנחנו לא מקים על עמוד השדרה, אלא אך ורק בתנועה האחרונה, כשהידיים כאורות. לקראת סיום הגב, תנועות מרגיעות, תנועות רוחב, מעמוד השדרה הצידה. תנועת ויברציה על כל הגב. בתנועת ניקוז עדינה עם קצות האצבעות, כאילו לגרף את האנרגיה השלילית בשכבה שמעל הגב. אנחנו עוברים לעבודה על העורף. אפשר פטריסאז' בעמידה בצד. אפשר פטריסאז' בעמידה מעל הראש, שזה יד מול יד. בסיס הגולגולת. קצת עיסוי ראש, גם על השרירים שנמצאים מאחורי הראש ומעל האוזניים, וגם תנועות נעימות על כל הראש. סיימתי את האזור הזה. אנחנו מכסים ועוברים לרגליים. חושפים את הרגל, שמים עליה שמן. שלוש ארבע תנועות אפלוראז' על כל הרגל, כולל כף הרגל. יד אחרי יד, על השוק, על הירך, ואני עובר לגיד אכילס. מעשה את גיד אכילס גם בקווים וגם בלחיצות. אני מגייס עכשיו את השוק. צד אחד, צד שני. מגייס את הירך. עובר לתנועות פטריסאז' של לשוט את השריר, במקום לעמוד פה כדי שאפשר יהיה לראות, אני עומד בצד שני, אבל צריך לעמוד בצד של הרגל. פטריסאז' על השוק, פטריסאז' על הירך, רכבת שוודית, אני מניח את שתי הידיים, מזיז אותם אחת מהשנייה ומחזיר, נוסע ומחזיר, נוסע
ממחזר. תנועה מרגיעה, תנועה נעימה, להבדיל מהתנועות הקודמות שהיו יותר עמוקות. אני עובר לצעידת הגודלים על השריר החיצוני של השוק. על השריר הפנימי של השוק, על הירך, צעידת הגודלים ומלחציים, משלב ידיים, מתחיל בתנועות אורך ועובר לתנועות לחיצה. אם אני צריך עומק נוסף, אני עובר לעבוד עם העמוד ולומי לומי. תנועות ישרות, תנועות מעוגלות, וגם למעלה, כולל מעל גיד אכילס. עובר לירך, עובר לצמיד, ארבע אצבעות, אגודל פתוח, שני צמידים, כמובן שאני צריך לעמוד ככה, אבל כדי לא להסתיר אני עומד בצד השני. עכשיו אני אוסף את האגודלים ועובר לתנועה של מושך דוחף, יוצר פיתול בשריר, גם בשוק וגם בירך. אני מרים את השריר, מכופף את הרגל, עובד עליה עם האמה, פטריסאז' מושך דוחף, ספירות, אני מטלטל את הרגל, אני רוצה לראות את השריר רועד ואת כף הרגל רועדת, התנועתיות משחררת, אני מניח. אני עובר לעבוד על שריר הישבן, כרגע מכוסה, נשען עליו עם האמה ומעשה אותו. אני עובר לפטריסאז', אני פשוט לש את כל החצי הזה של הישבן. סיבובי אגודל,
כל פעם על מקום אחר באזור הישבן. לקראת סיום הרגל אני מצייר עם אגרופים ספירלה באפלוראז'. התנועה היא תנועה עדינה. שוב מצייר ספירלה חוזר בויברציה. וניקוז עם קצות האצבעות. משפשף את העקב. עובר עליו עם מלחציים. את כף הרגל מגהץ עם אגרוף. או עם כף יד, או עם אמה. אני הולך על הכף רגל בצעידת הגודלים. הרגל הזאת עובר לרגל השנייה, וכשסיימתי את הרגל השנייה אני חושף את שתי כפות הרגליים למעלית. אלה שתי המעליות למעלה. מעלית יורדת, מעלית עולה, יורדת, עולה, יורדת. התנועה היא אפלוראז'ית מלטפת, לא חזקה, מרגיעה. אני מניח את כפות הידיים. מגע מלא כמה שאפשר. להוריד כתפיים, לנשום. לרכז תשומת לב בכפות הידיים שלי ובכפות הרגליים של המטופל. ולנתק לאט לאט. ולחסות. כדי להפוך את המטופל אני לוקח את הכיסוי בצד הרחוק. שם אותו כמחיצה ביני לבין המטופל, אומר למטופל תסתובב ותגיד לי מתי לחסות אותך. יואל, בבקשה תסתובב ותגיד לי מתי לחסות אותך. צריך לשים. מחסה. מניח כרית מתחת לראש, ומתחת לקיפול של הברכיים שם הגבהה. עובר לרגליים, שם את הידיים, כפות ידיים גב אל גב, מותח את השרירים הפנימיים של השוק, מותח את השרירים החיצוניים של השוק, ואת השרירים העליונים של השוק. לוקח את הרגל, מפתל אותה לאט, פעמיים לכל צד, וביטול מהיר. גם פה, ביטול איטי,
פעמיים בכל צד וביטול מהיר. אני חושף את הרגל, שם עליה שמן. כמה תנועות ארוכות לפלוראז' כולל כף הרגל עד קצה האצבעות. אני מגייס את השוק בצד החיצוני. בצד הפנימי. עובר לפטריסאז' לש את שרירי השוק. אני שם את הידיים מתחת לשוק בצורה כזאת שהאצבעות כלפי מעלה, ואני חוצה לכל האורך את השריר לשניים מלמטה. כשלוש פעמים, מרים את הרגל ועובר לתנועות אפלוראז'. אני מחליק אל הברך, עוטף אותה בתנועות עם האצבעות, מניח את שני הגודלים מעל הברך לרוחב, ועובר לתנועת הגודל סביב פיקת הברך. ירך, שחיית חזה. גיהוץ. צעידת הגודלים. פטריסאז'. אני לש את הירך. עובר לרכבת שוודית. אם צריך, אני עובר ללומי לומי. מושך דוחף. יד אחת מושכת, יד אחת דוחפת. מרים את השריר שלוש פעמים. וגולש לאין ויאנג. היד הראשונה מונחת בקשת כף הרגל, היד השנייה מונחת באזור הברך. אני מחליק, חוזר חזרה להתחלה ללא מגע. מחליק. תנועה של אין יאנג מאזנת ומרגיעה. עובר לכף הרגל, משיכות חבל. אנחנו עוברים לתנועת סנדוויץ', לחם, לחם, נקניק. כריות של כף היד שלי מול הכריות רגל שלו. אנחנו
לוחצים את הידיים אחת לשנייה ומניעים. התנועה היא תנועת עומק. היא לא תנועה של עיטוף מלמעלה, אלא הזזה של העצמות שבתוך כף הרגל. אני עובר לשני הצמידים על קשת כף הרגל, התנועה באה מהחלק הפנימי. שוב מלחציים על גב כף הרגל ואני מצייר מעגלים סביב עצמות הקרסול. משפשפת הרכב בעצם מניע את כף הרגל כדי לשחרר קרסול ועובר לפלוראז' מלטף על כל כף הרגל. תנועות נעימות. עוטף את כף הרגל. מוריד כתפיים, נושם, מרכז תשומת לב אל הידיים שלי ואל כף הרגל. לעטוף את כף הרגל זה כמו לעטוף או לחבק את כל הגוף. כף הרגל מייצגת לנו את כל הגוף. אפשר להגיד שזה סוג של חיבוק. כשאני מחליט לעזוב, אני עושה את זה מאוד לאט. אני פשוט עושה צעד אחורה. הגוף מושך לי את הידיים. סיימתי רגל אחת, עובר לרגל השנייה, אבל לא נצלם שוב פעם, אנחנו עוברים לידיים. כדי לחשוף את היד, אם זה גבר זה פשוט, אני פשוט מרים את הכיסוי. אם זה אישה, אני לא מרים את הכיסוי, אני לוקח את היד, מוציא אותה החוצה ושם אותה על הכיסוי. בצורה כזאת, היד חשופה, אבל החזה נשאר מכוסה. אנחנו נעשה מתיחה של שתי הידיים מעל הראש. אם הידיים משומנות, אנחנו מחזיקים את היד עם מגבת שמונעת את ההחלקה. אני תופס את הידיים ופשוט נשען אחורה. לא משתמש בכוח, אלא במשקל הגוף שלי. מחזיר את הידיים למקום, משמן את היד. התנועות כרגע הן תנועות מהכתף לכיוון כף היד, יד רודפת יד. אני לא רוצה שתנועות הפוכות יגרמו לכתף לעלות, לכן התנועות הולכות מהכתף לכיוון כף היד. אם אני רוצה לעלות בתנועה, אני מעגן את כף היד ולא נותן לכתף להתרומם. אני עובר לאמה, מגייס אותה עם אגרוף. עובר לפטריסאז' יד אחת, אפשר כמובן בשתי ידיים. מרים את היד, מגייץ אותה ארבע אצבעות מול אצבע. אחר
אחרי כמה תנועות מסובב את היד ומחזיר, מסובב, מחזיר. אני מרים את היד, עובד על השרירים של הזרוע, מגייץ אותם, גם את השריר הקדמי, גם את השריר האחורי. עושה תנועות אורך לאורך כל הזרוע והצד, לכל אורך היד והצד. מחזיר את היד למקום, לש את כף היד, סוחט אותה לצדדים וגם עושה עליה לחיצות בטריסאז' במרכז. יש לנו פה את עצמות המסרק, אני מפריד אותן בתנועה כזאת, כל פעם שתי עצמות, ועובר בשבילים שבין עצמות המסרק. הופך את היד, מפנה אותה לכיוון התקרה ומשלב את האצבעות שלי באצבעות שלו בצורה כזאת, בצעידת הגודלים במרכז כף היד. אני פותח מניפה משורש כף היד לצדדים, ולמרכז. מעשה כל אצבע בנפרד. ומעביר עליהם משיכת סיגר, כאילו אני מחזיק סיגר. מניח את היד, עושה עליה תנועת ניקוז. להגיע לבטן אצל גבר זה פשוט, אנחנו פשוט מזיזים. אצל אישה, כדי לשמור על הפרטיות שלה, אנחנו לוקחים מגבת, מניחים אותה על החזה, ואחר כך מזיזים את הכיסוי שמתחת. ואז אנחנו יכולים להגיע לבטן והחזה מכוסה. כרגע זה מיותר. מי שרגיש למגע בבטן, עדיף לנו לכופף לו את הרגליים בצורה כזאת, מה שמרפא את שרירי הבטן ועושה את העיסוי בבטן ליותר נעים. כרגע אני מחזיר את הרגליים חזרה ומשמן. חשוב לזכור דבר מאוד חשוב, שהתנועות המעגליות על הבטן תמיד בכיוון סיבוב השעון, זה הכיוון של תנועת המעיים, תנועת האוכל במעיים. התנועה הכי בסיסית זה מעגלים סביב הטבור שלאט לאט הולכים וגדלים למעגלים גדולים יותר. אפשר ככה ביד אחת ואפשר בשתי ידיים.
תנועות בקצב בינוני ומטה צריכות להיות נעימות. אנחנו עוברים לתנועה שנקראת גלים. אני שם יד על יד בצד בין עצמות האגן לצלעות. יש מקום רך, אני שם את היד. אני נכנס בלחיצה, ככל שאני עולה אני מרפא את הלחיצה. יורד לצד שני. נכנס בלחיצה, ככל שאני עולה אני מרפא. ושוב, דוחף, מרפא. מושך, מרפא. מושך, מרפא. התנועה הבאה היא מושך דוחף בשתי ידיים. יד אחת מושכת, יד אחת דוחפת. עיסוי של המעיים הגסים, מתחילים בצד ימין של המטופל, עולים עד הצלעות, קצת פחות, ממשיכים לרוחב כל הבטן, יורדים בצד שמאל, מגיעים אל האמצע, ופה הסיום. שוב, צד ימין, כמעט עד הצלעות, לרוחב, יורדים בצד שמאל, לרוחב רק עד האמצע, ושוב, התנועה הזאת מטפלת בעצירויות. לסיום הבטן אנחנו יכולים להניח קערת ידיים. עכשיו אנחנו מצמידים כל פעם חלק אחר של הקערה. בצורה סיבובית אנחנו עוברים על הדפנות שמסביב, כל פעם חלק אחר מדפנות הקערה נכנס לעומק. לקראת סיום התנועה נפסקת. אני מניח ידיים במגע אבל ללא לחץ. מרכז תשומת לב אל הידיים שלי כדי להביא אליהם חום ונותן להם לעשות את העבודה במצב סטטי. כשאני מחליט לעזוב את הבטן אני עושה את זה לאט, לאט, לאט. עובר אל המחשוף. התנועות הקרובות מתאימות לעיסוי גם לנשים וגם לגברים. אני שם שתי ידיים, פותח, עוטף כתפיים, עולה לעורף, מושך טיפה את הראש, ושוב מניח ידיים במרכז, תנועה הצידה, עיטוף כתפיים, עורף, משיכת ראש.
כתף אחת לשנייה. תנו עוטף לראש. אני מעשה מעגלים על השרירים העליונים של החזה, או עם האצבעות, או עם אגרוף, או עכביש. האצבעות מדמות תנועה של רגליים של עכביש. זה אצל נשים, אצל גברים אפשר קצת יותר. אני חושף את החזה, יורד מהכתפיים במרכז אל הבטן, אל הצדדים, בתי השחי, עוטף כתפיים, מסיים בעורף ובראש. ניקוי צלעות, כאילו ניקוי צלעות. אני עובר מהמרכז, מעצם החזה, הצידה, על הצלעות ועל הרווחים שבין הצלעות. כרגע צד אחד, אחר כך צד שני. צד שני נוותר, נמשיך הלאה. העבודה על חגורת הכתפיים, העורף, נעשית גם בשכיבה על הגב, בנוסף למה שעשינו בהתחלה, בשכיבה על הבטן. אני מתחיל בדחיפת הכתפיים. דוחף אותם 5 שניות, מרפא. ושוב. דוחף, ושוב. אני מסמן שוב אפלוראז' מלטף מהכתפיים אל הראש, אל בסיס הגולגולת. מרים ביד אחת את הראש וביד השנייה לש פטריסאז' על העורף. יכול להחליף ידיים. משיכת חבל לעורף. מניח את הראש. כל התנועות שאני עושה עם הראש צריכות להיות איטיות. מסובב את הראש הצידה כדי לחשוף את השרירים של העורף ושל חגורת הכתפיים. קצת אפלוראז' ואני מתחיל גיוצים. מתחיל לגייץ עם אגודל. יכול לעבור לגיוץ עם החלק הצידי של האצבע. אם זה מאוד נוקשה, אפשר עם אגרוף. התנועה העמוקה נעשית כשאני יורד. החזרה יותר עדינה. אני מרגיש אם יש שרירים נוקשים, ואם יש, אני מגייץ אותם.
חשוב מאוד לזכור הגבלה אחת, זה לא לעבור קדימה מהשריר הארוך הזה, שריר מסובב הצוואר, שמתחיל מהאוזן ויורד למטה, כי ממנו וקדימה עובר עורק ראשי למוח, ואנחנו לא רוצים ללחוץ עליו, לכן כל תנועות העיסוי הם מהשריר הזה ואחורה. אני עובר לתנועה ארוכה שהיא תנועה מרגיעה של יד, חגורת כתפיים, עורף. באפלוראז' מפנה את הראש לצד שני ועושה את המהלכים האלה בצד שני. הפעם נוותר. שחרור צוואר. אני משלב את האצבעות של הידיים מתחת לראש. עושה תנועות איטיות ימינה ושמאלה. כמו הגה. ועובר לתנועות וישר, אוזן לכתף, אוזן לכתף, אוזן לכתף ולצד שני. מתיחה של העורף, יד ימין עוברת מתחת לראש ומונחת על כתף שמאל שלו. היד השנייה עוברת מתחת לראש לכתף הנגדית השנייה. הידיים לוחצות, אני מתרומם, מחכה בין 7-10 שניות ומרפא. ושוב. כפות ידיים לוחצות, אני מתרומם, מותח, כל פעם בין 7-10 שניות, כ-3-5 פעמים. אני שוב משלב ידיים מתחת לראש ואני מעריך את עמוד השדרה על ידי זה שאני נשען אחורה עם הגוף שלי, מושך את הראש שלוקח אחריו את עמוד שדרה. לפעמים זה יורגש רק בעמוד שדרה הצווארי, לפעמים זה יורגש גם יותר נמוך בחלקים נמוכים של הגב. אני מקצר פה, אפשר לעשות את זה דקה, שתיים, שלוש, אפילו עד 5 דקות. אני מוציא כרגע את הידיים ורוצה להראות לכם טכניקות של עבודה על הצוואר וראש עם מגבת. אנחנו לוקחים מגבת, מקפלים אותה, מגבת ידיים, מקפלים אותה לשליש. מניחים אותה מתחת לראש. אני סידרתי ארסל לראש. אני מרים את הראש ומוציא את הכרית הקטנה, שם אותה כרגע בצד. בכל יד קצה של מגבת. התנועה של הידיים היא שיד אחת יורדת ויד אחת עולה. הצוואר
התנועה הזאת גורמת לראש לנוע בתוך הארסל, ימינה ושמאלה, מאוד מרגיע ומשחרר את העורף. התנועה צריכה להיעשות באיטיות, אפילו יותר ממה שאני כרגע מבצע אותה. אפשר גם לבצע מתיחה עם המגבת. אפשרות ראשונה זאת, אפשרות שנייה אני מעדק את המגבת ביד אחת מעל המצח, שם יד שנייה מלמטה ושוב נשען אחורה עם הגוף כדי ליצור מתיחה. אנחנו עוברים לעיסוי ראש קצר, כמו חפיפה. אני מניח את הידיים על המצח ויורד על השערות. לצורך עיסוי פנים אני משתמש בקרם פנים. אפשר כמובן גם בשמן, ואפשר בלי קרם ובלי שמן, אבל הכי טוב עם קרם. אני מניח את הידיים על המצח, מוריד אותם למטה, ועוטף את הפנים. מחכה רגע, עולה לכיוון הרקות, ושוב, מניח ידיים, מפסק אותם, עוטף את הפנים, עוטף את הלחיים ואת הלסת התחתונה, ושוב עולה. אני חוצה את המצח לשניים, מבסיס האף עד קו השיער, באגודל אחרי אגודל. מאותו מקום אני פותח לצדדים בשלושה או ארבעה פסים שמכסים את המצח מקו השיער ועד הגבות. שוב פעם אני חוצה את המצח ומכסה אותו בשלושה פסים לרוחב. אני מצייר שמיניות שוכבות בצידי העיניים. מהשמיניות אנחנו גולשים לציור משקפיים סביב העיניים על הגבות. ועכשיו אנחנו נצייר שמונה גדול מעל הגבות, מעל הגבות צד שני,
אני מצייר מעגלים על הלחיים. טפיחות על כל הפנים. אני מצייר שני פסים מהאף אל הרקות. אחת, שניים. שני פסים מהשפם אל הרקות. עובר לחליבת סנטר. ועל סימון של הסנטר, ימינה או שמאלה. וממנו עולה פעמיים אל הרקות. אחת, שתיים. אני יוצר מהידיים פרפר, מניח את הפרפר על המצח, יורד אל הרקות, מסובב מעל הרקות. שוב, פרפר על המצח, יורד לרקות ומסמן מעגלים על הרקות. מפה אני יורד לאוזניים, לתנוחי האוזניים, תנועות אורך, תנועות מעגליות וגם קצת למשוך. לסיום אני מניח ידיים או על העיניים, או על האוזניים, או עוטף את הפנים, או שם יד אחת על עצם החזה ויד שנייה מעל הגבות באמצע, על העין השלישית. אני בוחר לסיים בהנחת ידיים על העיניים. אני מרכז מחשבה אל הידיים. מברך בלב שלי את המטופל בבריאות, בשמחה, בפרנסה. כמובן שהדברים נאמרים בלב. בכל מיני ברכות שאנחנו רוצים לתת. מדמיין שהמטופל עטוף בצבע ורוד. אפשר להמשיך ככה עם הנחת ידיים עוד זמן מה, וכשאני מחליט לסיים, אני עושה את זה מאוד מאוד לאט בהרמת הידיים. הטיפול הסתיים, חשוב לתת למטופל לשכב כמה רגעים. אם הוא יקום מהר מדי, תהיה לו סחרחורת. חשוב לתת לשתות מים. התנועות שראיתם הן מרובות. לא צריך לבצע את כולם בכל טיפול. תבחרו את התנועות שמתאימות לכם ולמטופל הספציפי ולמטרת הטיפול. כמובן שבנוסף לתנועות האלה, לטכניקות שראיתם בקלטת הזאת, יש עוד תנועות רבות ונוספות אחרות. התנועות האחרות יופיעו בשלב נוסף, בקורס נוסף ובקלטת אחרת. כמעט כל תנועה שעשינו, אם אנחנו מבצעים אותה לאט ובעדינות, התנועה מרגיעה. ואם אנחנו עושים אותה נמרצת ועמוקה, התנועה ממריצה. הכל תלוי בבחירה שלנו ובמטרת הטיפול. תודה רבה.